לכאן להוקיע את התנועה הציונית שהשתלטה על אדמות פלסטין והיא אף חותרת במגמה לחמוס את מסגד אל-אקצא מידי המוסלמים. התנועה הציונית כבר נלחמת נגד העם היהודי כ-150 שנה, החל באירופה תחת שמות שונות, אך כולם הם אותה תנועה בחילופי שמות. נאמר אוף דפון. ובכל פעולותיהם הם בניגוד לדעת התורה והדת היהודית. והם עושים ככל העולה על רוחם בכל פלסטין ובעל קוץ. פאק די שילד. עם התנועה הציונית המזרחי, אלה שעולים להר הבית ולמסגד אל-אקצא, שהדבר הוא איסור חמור לנו כיהודים מאמינים. מעשים אלו הינם פשע חסר תקדים, עוול וחמאס. אף מצד האנושות, ושוב אף מצד הדת היהודית, מוקעים פושעים אלו, ובכללם כל פלגי הציונות. אנו לא מכירים בציונים כיהודים, והציונים אינם מייצגים את העם היהודי, היהודים האותנטיים בפלסטין.